Hi! We're going to be 10 watts of Noah. Wow. זה משהו קטן מכאן. בואו, שבו, אני אביא את האפרטיב. איזה יופי. היי, מה קורה? בסדר, מה איתך? הולך? מצוין, אני רואה אותך. אהלן? היי, הבאתי את המימוסה. וואו. חיים. שלום. שיחה סיור לבית. פה נראה ממש מופלא. באמת, תודה. אני מתה על הפסל הזה. תודה. זה מתנה מאבא שלי לחנוכת בית. גם הציור שיש לכם בחדר שינה של ברגנר, זה מתנה ממנו. של יוסף ברגנר? אתה מכיר? היה לו בדיוק תערוכה במוזיאון תל אביב. ממש אוהב אותו. אתה רוצה לי לבוא לראות? כן, אני אשמח. לא חזרת אליי. אמרתי לך כבר, אני מחכה. אני נוסע עוד שבועיים ללונדון. רוצה שתפגשי אותי. לא יודעת, לא... לא נראה לי שזה אפשרי. שתעשי את זה אפשרי. אני לא שאת נוסעת לאיזה תצובת אופנה או משהו. לא יודע, בשביל ההשראה, אתם צריכים משהו. נראה לי שזה מסובך מדי. למה? כאילו מה... פעם אחת תעשה מה שאני מבקש, מה הסיפור? אשתך יש טעם מושלם. אז כמה אתה משלם על הפסל? אני הולכת לשירותים. גיד, תהיה לי נישואים. מה? אמרתי שהוא רוצה להתחתן איתי. מה אמרת? אתה עדיין מצפה שאני אחכה? אני לא מצפה שתחכי, אני... פשוט... לא חושב שזה הזמן הכי מתאים עכשיו. מה? טוב. פעם הרי הזמן לא מתאים, נכון? מה את רוצה ממנו? כלום. אתה יודעת, אנחנו עכשיו בקטע של ארוחת בוקר בריאות בבית. קח לך קצת זמן. יפה, מה אני אעשה? טוב, לאורי ולי יש חדשות משמחות. אני בהיריון. לא תכננו, אבל shit happens. וואי, בואי, מזל טוב. תודה. שעות טובות. תודה. באיזה שבוע? שבוע 13. טוב, אז אם אנחנו בקטע של שיתוף,
אז גידי ואני מתחתנים. וואו, מזל טוב. תודה. טובה בלשמור סודות. מזל טוב. תודה. עליו. מזל טוב. תודה, תודה אחר. חדש חדש העניין. חיים, חברים, יש פה... יש פה כמה אירועים. פאקינג חדשות מצוינות, לא? כן. חיים. חיים, חיים. איזה יופי לשמוע. ניסיתם את הזיתים? מבין. מה אתה ניסיתם? מתק. שכבר? אני קצת חיוורת. אני שאין מאחת משהו לא טוב. קצת מים? לא. אכפת לך אם אנחנו נזוז? אני ממש כמובן שאתה. לא. יכול לנוח פה לספר, במיטה שלנו. לא, נראה לי שנזוז. סורי, אני פשוט... נראה לי שאני צריכה לשאול במיטה. כן. טוב, תודה. סליחה. נשכב במיטה. תודה. תהיה בקשר. ביי, חברים. ביי. ביי, חברים, תרגיש טוב. לא אכלה כמעט כלום. אולי זה הגבינה? אני אכל בסדר. כן. אתה משניח? מוזר? צהוב? It's all.